2-3. עבדנו מתנס הרבה שנים. בוא חבר'ה, נקי לא נקי זה תמיד ברור, אבל מה זה, זה על המדרכה ככה עומד פחי זבל, תסתכלו, מה, אין מקום מסודר? דני, מה זה? אני אגיד לך מה זה, של מיטה, זה מיטה מתכווננת. שיקות אין בעיה אף פעם. היינו קטנים לפני שהיה כאן בעיות הבעלי עסקים מסכימים. בקיץ מה שהולך פה, בחורף. אתם מראים, זה לא פותר את הבעיה שלכם, אתם תכלס בשטח. רק זה פותר את הבעיות. רק ככה פותרים בעיות. עולה. זה כל המכתב. אגב. יש איזה מישהו בבוקר. אתה חושב שהוא יכול להשתדל פה?